אנחנו עכשיו עם סיפור סינדרלה בהינדית. בגיל 15 שלח אביה של ליאורה יצחק את ביתו להודו כדי ללמוד את סודות השירה המקומית. במשך 8 שנים היא חיה שם לבד בתנאים קשים. בין היתר היא שרדה בבית שבו אין מים זורמים, אין חשמל. התחשלה, התבגרה והפכה לזמרת בווליווד. תעשיית הקולנוע, הטלוויזיה והבידור המקומית שם בהודו. רק עכשיו, כשהיא בת 42, הצ'קרות של המזל נפתחו גם כאן אצלנו. ליאורה הקליטה שיר שלא יורד מגלי האתר, וטליה פלד קינן פגשה אותה בדרך לאלבום חדש. מירי מנקי גנגה, אור תירי מנקי ג'מנה קה, בול רדה בול סנגם, הוגה כנהי. מירי מנקי גנגה, אור תירי מנקי ג'מנה קה. ליאורה, מה החלום? החלום שלי זה להיות כוכבת. עלם, עלם, יאללה נעלה למעלה, מעלה. הגיע יום חדש, הגיע יום חדש. בגלל זה בחרתי ללכת על הכיוון של בולי ישראלי. בוליווד ישראלי. עדיין אני שרה בעברית, אבל אני מביאה את המוזיקה ההודית, אותנטית. אבל יש שילוב שהוא בעצם קל לאוזן הישראלית, זה לא משהו שהוא כבד. מהרגע שהשיר שלה נכנס לפלייליסט המיוחל של גלגלץ, הוא לא יוצא מהראש. הקול הייחודי, הניגון שנתפס ישר באוזניים, והקליפ שצולם בשוק רמלה, יצרו להיט מיידי. פוגשת חברים, עומדת להגיד שלום וביי. תצליחי, אני שמחה שאני רואה שאת מצליחה. תודה רבה. נהייתי מפורסם בזכותה. איזה כיף לשמוע את זה. השיר לך זה מרשושן. ליאורה יצחק נולדה בישראל. הוריה עלו לארץ שנה לפני כן. היא גדלה בלוד, ישראלית לכל דבר. אבל הבית ספוג בהודו. המוזיקה הזאת בעצם מתבססת על רגות. רגות בעצם מתפרסות על כל היום, יש רגות של ערב, של בוקר. מותאמות לשעה ביום. מותאמות לשעות של יום, כן. למצב רוח ביום. למצב רוח, יש לזה איזשהו סוג של אופי, נגיד, זה יכול להיות גם רגה של גשם, של סתיו, של חורף. אנחנו נפגשות לכבוד סינגל חדש שלה שיוצא לרדיו בימים אלה. היא בתקופה טובה, קוצרת פירות. מעטים יודעים מה המחיר האישי ששילמה ומה הסיפור שעומד מאחורי השירה שלה. אבא שלי מגיל קטן אהב לשיר. אבא של סבתא שלי היה שר האוצר אצל המלך. ואת יודעת, זה מעמד אחר, זה רמה אחרת. הרבה משרתים, השכלה גבוהה. וזה דור ישן, אני מדברת איתך המון המון שנים אחורה. ולשיר בסרטים, לשיר בהופעות, אין מצב. זה נחות. כאילו, זה כמו לקבץ נדבות, כן. הוא בעצם חי את הפספוס, פספוס שלו. אבל הוא, את כל החלום הזה, הוא בעצם עשה את זה דרכי. מימש את זה דרכי. כשאת מרגישה כבר בתור ילדה שיש לך תפקיד עבורו. כן, הוא כנראה ראה שאני כאילו זאת שצריכה לעשות את מה שהוא לא עשה, אבל הוא לא בדיוק חשב אם אני רוצה או לא רוצה. יום אחד, כשהיא בת 15, נערה ישראלית בכיתה ט', אבא שלה אומר לה, את נוסעת להודו, לבד, מתנתקת מהחברים, מהבית ומהמשפחה. תגורי שם ותלמדי את השירה ההודית הקלאסית ותהיי כוכבת. והיא מצייתת. אני בכיתי לילות, אני זוכרת שנורא כאב לי שאני לא אראה את אמא שלי, אני לא אראה את אח שלי ולא את החברים שלי. ולא יכולת להגיד לא, אני לא רוצה. לא יכולתי להגיד לא, כן. כאילו, זה הורים שלי ואני מכבדת אותם ואני, גם היום אני כזאת. אבל זה בתרבות? זה בתרבות, זה משהו שהוא בתרבות, כן. נערה בת 15, עם מזוודה ביד, נוחתת בפונה, ונכנסת לבית של משפחת אומנה הודית, והם זרים גמורים. ואני חיה איתם את החיים כמו שהם חיים. צהריים למשל זה מחלקים לכולם צלחות, יש את האימא שמגישה את האוכל, אוכלים רק עם יד ימין, יד שמאל לא נוגעים בכלל. זה לישון על הרצפה. לשטוף כלים זה לשטוף בחוץ. ואז נערה בת 15 ממרכז הארץ שפתאום מוצאת את עצמה בתרבות לגמרי שונה. כן. הבית שלך לא היה ככה? לא, ממש לא. כבר היה שמפו, היו הרבה דברים. אין שמפו? אין שמפו.
את מרגישה שננטשת באיזשהו שלב? כן. הרבה פעמים. גם היום לפעמים אני, כאילו כשאני חושבת על זה, אז אני מרגישה ששכחו אותי. אחרי שנתיים של לימודי מוזיקה, היא נוסעת למומבאי, ושם מצליחה לעשות את הלא יאמן, להשתלב כזמרת בתעשיית הסרטים הגדולה בעולם, בוליווד. בניגוד להוליווד וללאלנד, שהם בעצם שרים, בבוליווד השחקנים עצמם לא שרים, זה אנחנו הזמרים. ככל שתשאיר יותר ויהיו סרטים מוצלחים, ככה גם הצלחה באה וגם החשיפה מול הקהל. כשהחלטתי שאני בעצם הולכת לכיוון של הבוליווד, אז זה לא היה לי כל כך קל. וכל יום ניסיתי, לא ויתרתי. ובסופו של דבר, יום אחד שבאתי לשם, אמרו לי, תשבי, תשבי, תשירי. והגעתי, אני חושבת, ב-10 בבוקר, שרתי ב-2 בלילה. אז זה היה הצ'אנס הראשון שלי בעצם. אחרי 8 שנים, ליאורה חוזרת לישראל. לילה, לילה, מסתכלת הלבנה. בחורה צעירה, בת 23, כבר לא כל כך צברית, כבר לא לגמרי שייכת. אבל לאט לאט היא מתאקלמת, ואז גם מגלים את הייחוד שלה. היא עדיין לא לבד על הבמה, אבל היא שם עם הקול הגדול. אנשים, אתם יודעים, עליהם לסוף. אמיר, שהיה גיטריסט שלנו, חיפשנו, היה את חליפות, את השיר, ואז הוא אמר, יש איזה זמר ששמעתי ששרה עם יואב יצחק. אמא שלו שמעה. אמא שלו שמעה. הוא מדהימה, היא שרה הודית וזה, מדהימה. ולא זוכר איך השגנו את הטלפון, ואז התקשרנו אליה, ואמרנו לה, בואי, לדג נחש, היא לא ידעה מי אנחנו. אחד, שתיים, עשר ערוץ מקומי, יושב מול המסך, בתוהם המקומי. אנשים, אתם יודעים, אני זוכר את הרגע הזה שלדעתי הוא חקוק בהיסטוריה שלנו. היא שרה את הפזמון של חליפות, כולנו היינו ככה עם צמרמורות. מה שהסתכלנו אחד על השני, זה היה כאילו רגע מכונן. שימי את האוזניות עלייך. אוקיי. מוכנה? יאללה, בוא נעשה את זה. ועכשיו, אחרי שנים ארוכות של עבודה קשה וכישרון ויכולת לספוג המון ולא לוותר, ליאורה מרגישה שהנה, סוף סוף זה הרגע שלה. יחפה, זקופה ויפה. השיר החדש כבר כאן. והנה היא עומדת בזכות עצמה ויודעת שמשהו מהדרך הקשה הזאת השתלם. היום בראייה לאחור, כשאת זוכרת את המחיר וגם יודעת כבר מה ההישגים, אם יש לך כפתור אדום או כפתור ירוק והאדום עוצר את הנסיעה להודו, מה את עושה? קשה לי לענות לך.